אני רוצה להזמין את המרצה האחרון שלנו. חברים, עוד הרצאה אחת, אנא, קצת סבלנות. אביחי אברהם, המרצה האחרון שלנו, הוא מורה דרך במקצוע, הוא מדריך וחוקר בירושלים כבר למעלה מ-10 שנים, ומה שהוא יציג לנו כאן זה איזשהו המשך להרצאה הקודמת, את סיפורו של ברוך קטינקה. בבקשה. טוב, שומעים אותי? שומעים? אז ערב טוב לכולם, אני אביחי, ובהרצאות ששמענו היו כמה דמויות בודדות שחזרו הרצאה אחרי הרצאה. אחת הדמויות זה ברוך קטינקה, ודמות די נשכחת ודי לא ידועה שצריך לתת לה את הכבוד המגיע לה, ואני אתחיל דווקא ב-1908. 1908, אם אנחנו מדברים כאן בארץ, יש לי את כביש ירושלים תל אביב, אם אני יכול לקרוא לו כביש, דרך אפר שכולם אומרים שזה הדרך שכדאי לנסוע לידה, כי הדרך די משובשת, אז כולם נוסעים ליד, אבל ברוך קטינקה, שנמצא בחיפה באותם ימים, צריך להגיע ליפו. איך מגיעים ליפו? שתי אופציות, או אם נדייק, אופציה אחת בשני אופנים, טרמפים. אני יכול לקחת טרמפ על עגלה, וזה ייקח לי זמן. אני יכול לקחת טרמפ בצורה הרבה יותר פשוטה, והוא פשוט הולך לנמל בחיפה ותופס טרמפ על איזה ספינה שנוסעת ליפו. שתים ליפו מול חופי יפו, יש לנו שערה. ורב החובל אומר, אני לא יכול להגיע לחוף, אז אין מה לעשות, תחכו כאן, אולי בערב, אולי מחר, אחרי יומיים של שערה, רב החובל אומר, תשמעו, אני צריך להגיע לאלכסנדריה, אין לי ברירה, עוד זה אנחנו בתקופה של לפני כל החלוקה וכו', אני צריך להגיע לאלכסנדריה, אז נראה שאתם באים איתי. וקטינקה אומר, אין שום בעיה, יש לי זמן, בואו ניסע לטייל באלכסנדריה, נחמד. מגיעים לאלכסנדריה, אבל איתו בחדר, בספינה, יש בחורצ'יק יווני. יווני שבא בשביל להגיע לירושלים לבקר חבר שלו בכנסייה היוונית כאן בירושלים. כשהם מגיעים למצרים, היווני אומר לו, תשמע, חברי קטינקה, אני קצת ברשימה השחורה במצרים. הייתי פה כבר פעם, עשיתי את הביזנס שלי, המצרים לא אהבו את זה, אני ברשימה השחורה שלהם. אני יודע שברגע שאנחנו יורדים לרציף, אני נעצר, נלקח לכלא עד שהספינה תזוז, כי אסור לי לדרוך על אדמת מצרים, אני הולך למשפט. אתה יכול לקחת איתך את המזוודה שלי למלון, לשמור עליה, וכשנחזור לספינה להביא אותה? קטינקה אומר לו, בשמחה, אין שום בעיה. וכך היה, יורדים ברציף, ואוטומטית ליוונים מגיעים שני שוטרים, ואומרים לו, אתה בא איתנו לכלא עד שהספינה תעזוב. אדון קטינקה, קח את המזוודה, והם שניהם הולכים ברחוב, במצרים, באלכסנדריה, וקטינקה שם לב שהיווני הזה עושה כל הדרך תנועות מאוד מאוד משונות בידיים. כאילו הבן אדם, מה קרה לו? והם הולכים בדרך, ואז פתאום במצרים שני אנשים, חליפות, מודרים, תיקי ג'יימס בונד כאלה מגיעים, ומתחילים לדבר איתם, מה שלומכם, מה קורה? נפגשים. קטינקה בשלב הזה עוזב את שני השוטרים, היווני ושני המצרים, הולך לו למלון. מגיע למלון, מתיישב, פותח את המקרר לבוטנים, טקילה, מה שיש שם, ופתאום הדלת נפתחת והיווני נכנס. מה קרה? אתה לא אמור להיות בכלא עד שאנחנו זזים? אומר לו היווני, לא, שוחררתי כי שילמו עליי את הערבות. מי שילם עליך את הערבות? שני האדונים הנכבדים שראית, הם שילמו, למה שהם ישלמו עליך את הערבות? מה, אתה פוגש שני אנשים ברחוב והם שמים עליך כסף ככה בכיף? אומר לו היווני, וכאן אני מתחבר להרצאה של דניאל דורון, אומר לו היווני, אני חבר במסדר עתיק יומין שנקרא הבונים החופשיים, והתנועות המוזרות שראית אותי עושה זה סימן מצוקה בינלאומי, שאנחנו מסמנים שני האדונים שראית, המצרים גם הם חברים, וברגע שהם ראו אותי במצוקה, באו לעזרתי, כי זה החובה של הבונים החופשיים, ושילמו עליי את הערבות, וכך שחררו אותי. קטינקה מאוד מאוד מתרגש, מאוד מתלהב
המעשה צדקה החסד הזה, ומחליט שגם הוא רוצה להצטרף לבונים החופשיים. והנה תעודה שאני מניח שלא ראיתם אף פעם. זה הכרטיס האישי של ברוך קדינגה בבונים החופשיים. קיבלתי את זה, לא, אין שום בעיה. קיבלתי את זה מהבונים, הם אמרו לי, אין שום בעיה להציג את זה. שאלתי אותם אם יש פה איזה משהו סודי, הם אמרו לי, לא, אתם רואים שזה כבר אחרי פטירתו נכתב שם, זכרו לברכה. לשכת מצפה בירושלים של הבונים החופשיים, שאם תסתכלו בשורה השישית שביעית, מלמעלה תמיד יש מוצע, נתמך, כאילו מי הכניס אותך פנימה, וכתוב שם מייסד. הוא אחד ממייסד הלשכות, הבונה החופשי, ברוך קטינקה, ונחזור טיפה אחורה. 1872, ברוך קטינקה נולד בביאליסטוק. בחור צ'יק דתי, בחור ישיבה, לומד בישיבת וולוז'ין. אבל ראש הישיבה שם אנטי ציוני באותם ימים, והחבר'ה שם הציונות מבעבעת בתוכם, וקבוצת תלמידים שומעת שיש בן אדם שמסתובב שם באירופה ומדבר על ציונות ועל מדינה יהודית, כל מיני דברים מוזרים לחלוטין. אתם יודעים על מי אני מדבר, בן אדם יקר כזה עם זקן עד החזה, מאיפה יש לו כוח להיות חוזה? הרצל. והם פשוט עוזבים את הישיבה ובורחים ממנה ונוסעים 10 שעות ברכבת בראשות קטינקה כדי לפגוש את הרצל, להביא לו מכתב תמיכה מתלמידי הישיבה. כשהם חוזרים לישיבה, ראש הישיבה לא לגמרי אוהב את זה. כאשר תהיה השריפה בישיבה והתלמידים התפזרו, קטינקה מחליט לעזוב את הישיבה וללכת ללמוד הנדסה. הוא מבקש מכתב תמיכה מראש הישיבה שאומר לו, ראיתי שגם אתה יודע לכתוב מכתבים, כאילו כשמתכוון למכתב של הרצל. ובקיצור, אחרי הרבה שכנועים, ראש הישיבה מסכים לתת לו מכתב תמיכה. 1900... לא, לא, אנחנו מדברים על לפני. כאילו, ב-1908, קטינקה עולה לארץ, סוף השנה אנחנו מדברים על המעשה הזה במצרים, אבל בראשית השנה הוא מגיע לכאן, ואדם בשם בנצינגר רוצה להוציא את מדריך בדקר לפלסטיין וסוריה, ובשביל זה הוא פונה לקטינקה, והנה אנחנו מגיעים לכאן למערה, כבר דיברו על זה, הזכירו את זה באחת ההרצאות לפניי, הוא מגיע לכאן, ושימו לב לעמוד הזה, 86, קטינקה נכנס לכאן למערה עם 10 אנשים, ופשוט העבודה הראשונה שלו בתור מהנדס בארץ היא סקר וחקירת המערה. הנה הסרטוט שלו כאן, 1911, אחרי שהוא התנדב לצבא הטורקי, 1911, כבר רוחות מלחמה אוטוטו מפעפעות, מבעבעות, ו רוצים לגייס אותו. הוא הלך להתנדב עוד לפני כן, אבל אמרו לו, טוב, התנדבת, נחמד, שב בבית, תנוח, אין לנו כרגע מה לעשות איתך. ערב מלחמת העולם הראשונה, קוראים לו ואומרים לו, אוקיי, אנחנו צריכים חיילים, עכשיו תתגייס. בשלב הזה, אפס קטינקה כבר, לא תודה, אין לי מה לעשות בצבא, ואז אומרים לו, אוקיי, אבל יש דבר אחר, במקום שתהיה חייל, יש לך דרך להיפטר מזה. בונים את מסילת הרכבת, החיג'אזית. המוסלמים, אתם מכירים את כל הסיפור, אני לא אתעכב על מסילת הרכבת, אבל קטינקה הוא אחד משני האנשים הראשונים בארץ שיש להם רישיון לנהיגת קטר. מתחיל לעבוד על המסילה, שמים אותו בהתחלה בתור משרה של כאילו פועל הכי פשוט, הכי מאפן, ומקדמים אותו ממש מהר, כי הם יודעים מי עומד מולם. אגב, הוא כותב על עצמו, אני עשירי למניין. באותם ימים, כשהוא עולה לארץ, יש כאן 9 מהנדסים בארץ. הוא המהנדס העשירי. כמה היום יש? אבל הוא נמצא במרחביה, שם בצפון. במלחמה הוא מקבל הוראה להעביר קבוצת חיילים גרמנית לחיפה. הוא אומר, אוקיי, אני בונה את המסילה, הכל טוב, איך אני מעביר את החיילים האלה? כאילו, תנו לי קטר, יש לי קרונות, תביאו לי קטר. אין קטרים, תתמודד, תסתדר, מה עושים? וזה סיפור ידוע ומפורסם שהאמת, אני לא האמנתי לו עד שראיתי,
והוא אומר, יש לכם אולי משהו מנועי, משהו שאפשר לעבוד איתו, ובא אליו האחראי של מרחביה ואומר לו, תשמע, יש כאן מטוס גרמני שנפל, קח את המטוס הזה, קח את הדברים, פרופלור, ויאללה תשתמש, וקדינקה לוקח את המטוס, את הפרופלור, את המדחף, מחבר לקרון של רכבת, ועם הקרון הזה הוא נוסע על גבי המסילה לחיפה, חיפה מרחביה יותר מפעם אחת, הוא אומר, אנחנו אפילו טסים ככה שאנחנו עוברים את המהירות המותרת, יש שם, אבל האמת שזה סיפור די מופרך, עד ש... רבותיי, שימו לב לקרון רכבת עם מדחף של מטוס. ועם הדבר הזה, קטינקה נע על גבי המסילה, האמת היא שהוא נמצא באזור הצפון, והוא רוצה לבקר את האישה והבת והבן בירושלים, שהם כבר באזור בריטי. עוד 10 דקות? אז אנחנו נחתוך הרבה. הוא נמצא באזור בריטי, ואז הוא מתיידד עם... מי מטיס את זה? טייסים. הוא לוקח טייסים, הוא מתיידד איתם, ואז הוא אומר, אם אתם כבר טסים לטיסות, גיחות הפצצה וכו', הם קיבלו הוראה לטוס לאזור ירושלים לגיחות הפצצה, אז הוא אמר להם, אולי תטיסו אותי, תצניחו אותי בירושלים, אני אבקר את האישה ואת הבת, תסיימו להפציץ, קחו אותי ונחזור הביתה. הם טסים, הוא עולה עליהם, ופשוט יורים עליהם. המטוס נפגע והטייס בקושי רב מצליח לחזור למרחביה עם שאריות הדלק, מחל הדלק נפגע וקטינקה ניצל ממוות בטוח, אבל קטינקה ניצל ממוות בטוח עוד לפחות פעם אחת, הוא מקבל הוראה להרוס את המסילות כדי שהבריטים לא ישתמשו, כשהוא נמצא כאן הוא הורס, הוא מבצע את העבודה, הוא מקבל אפילו מכתב שהעבודה בוצעה, הבעיה היא שהוא נשאר כאן כמה ימים יותר מדי, וכשהוא מגיע חזרה לדמשק, כולם פתאום, כל החברים שלו שנמצאים שם, הוא נע על הציר המון המון זמן, וכולם פתאום עם פנים של, אנחנו לא קשורים לבן אדם הזה. ושואלים, הוא שואל, מה קרה? ואז הוא מבין שבוצע משפט שלא בפניו, והבוגד קטינקה נידון למוות שלא בפניו. הוא שואל, למה? כי אתה נעלמת והיית בוגד וזה. כשהוא מראה, העבודה בוצעה, מכניסים אותו למשפט, והשופטים דנים אותו עוד פעם, ולמזלו, מחליטים לשחרר אותו כשהם מבינים שהוא לא בגד. כשהוא יוצא החוצה, הוא קולט שיש עמודי תליה. והוא שואל, מי נתלה? ואומרים לו, 3 אנשים תלויים. פיינברג, לישנסקי וקטינקה. אתם מבינים את ההמשך. ואם אני ממשיך, אני אדלג על סיפור חשוב, מלון ורשבסקי, בהזדמנות. תמונה סטריאוסקופית שמצאתי, שנורא אהבתי. קטינקה, היה לו יחסים עם המופתי, מי שמכיר את, את כל העסק. מה זה? המופתי של ירושלים חאג' אמין אל-חוסייני לפני מאורעות תרפ"ט, היה לו הרבה עסקים עם יהודים כאן בירושלים, ופותחים מכרז להקמת בית המלון פלס. בית המלון ש... אתם מכירים את ההיסטוריה של המלון, אבל קטינקה רוצה לגשת למכרז, ויש לו עובד ערבי, עווד, שנמצא איתו, והוא אומר לו, תשמע, אם אתה תיגש, קטינקה דוניה, חברו שאגב גם היה בונה חופשי, טוביה דוניה, אם אתה תיגש למכרז, בוא נהפוך את זה לעווד דוניה קטינקה, הראש יהיה ערבי, ניגשים למכרז באותו יום זוכים, וקטינקה מתחיל להקים את המלון, אבל הוא בונה שם גם, הוא יודע שיגיעו ימים שיצטרכו הגנה, הוא בונה בתוך בית המלון 2 סליקים, למקרה, והיום הכל חדש, אז אי אפשר למצוא, אבל 2 סליקים נבנו, שנת 39, אני כבר רץ, רגע, שנת 39, ועדת פיל יושבת בבית המלון, שם היא נמצאת, והיישוב היהודי בא לקטינקה ואומר לו, תשמע, אדוני, אתה המהנדס, אנחנו רוצים לדעת מה יש בתוך הדיונים של הוועדה, אין לנו יכולת להיכנס לשם, מה עושים? קטינקה אומר, אוקיי, סמכו עליי, בואו נעבוד. והוא פונה לחשמלאי של בית המלון, לא יהודי, אבל
ציוני חובב יהודים ואומר לו, תשמע, אני רוצה לשים שם האזנות. החשמלאי אומר, מצוין. יש עכשיו דבר חדש בחול. מנורות עם מיקרופונים זהירים. תביאו את זה, אני יוצר תקלה ברשת החשמל, אני אבוא לתקן ואני גם אתקן יותר ממה שצריך. וכך היה, היישוב היהודי מתקין האזנות. האזנות אולי הראשונות בארץ ושומעים את כל דיוני הוועדה. בזכותו של קטינקה, דבר מאוד מאוד יפה, מאוד מעניין, שנודע לי לפני חודשים ספורים, שימו לב לתמונה הזאת שצילמתי, לייזר אין לי, אבל מי שישים לב מעל המרפסת התחתונה הלבנבנה יותר, אפשר לראות שפיצים קטנים, רואים אותם? קצת קשה לראות, אבל אין לי לייזר, יש את זה גם? בעליון. פה אפשר לראות שפיצים קטנטנים. פה קל יותר לראות את זה. ועדות שקיבלתי מלוחם אצל ירושלמי. עדות אישית שלו, שהוא אמר, אנחנו היינו עולים למרפסות ולגגות של הפלס, להאזין לבריטים בימי המרד. נגדנו הם שמו גדר טייל שלא נוכל לטפס. אתם רואים פה, זה לפני השיפוץ. בשיפוץ הורידו את הגדר, אבל רבותיי, גדר טייל נגד האצל, נגד האזנות, הנה זה. קיבלתי את זה מלוחם אצל. זה משהו, חתיכת היסטוריה, תרתי משמע. השם שלו רשום לי, הבן שלו ירושלמי. הוא עצמו כבר מבוגר. אבל אני רץ איתכם, מה זה? לוחם אצל. אני רץ איתכם קדימה, קטינקה, שהוא מראשי ההגנה בירושלים, לוחם הגנה עוד מראשית ההגנה, והוא נמצא בתלפיות. הם מקבלים פקודה ללכת לחברון 1929, הם מבינים שבחברון הולך להיות משהו לא טוב, יש ידיעות שהעסק שם לא טוב, הם מגיעים לשם, נכנסים לסלונים, וסלונים האבא אומר להם, מה אתם עושים כאן? אנחנו ביחסים מאוד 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 טובים עם הערבים כאן, לכו מפה, אתם רק מפריעים. והם הולכים, ויום לאחר מכן בחברון, אתם מכירים את מאורעות תרפ"ט, וקטינקה חוזר לתלפיות, והנה מכתב יפה שמצאתי. הסופר הנערץ שי עגנון. מכתב של קטינקה לשי עגנון, שימו לב לפסקה השנייה, זכורני יפה את יחסך לבבי למען ההגנה שבתלפיות, שבהם הייתי גם אני את הסליק בביתך, מאחורי ספרי השס בארון. אז קטינקה היה ביחסים טובים עם שי עגנון, וכנראה, הנה, לא יודע, הוכחה, שלשי עגנון היה סליק של ההגנה בתוך הבית, אבל לאחר בניית, ואני לקראת סיום, לאחר כל העסק הזה של הפלס, קטינקה זוכה להקים את בניין האימקה. פונים אליו שיקים את האימקה, למרות שהוא מגיש הצעה די גבוהה, בגלל היתרון של הפלס שיצא לו כל כך יפה, הוא מקבל להקים את האימקה, והנה בניין האימקה בירושלים, YMCA, אתם מכירים את כל העסק, אבל קטינקה, שהזכרנו שהוא בונה חופשי, משלב במבנה המון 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 סמלים והמון דברים של הבונים החופשיים. אם נראה לרגע את בניית, הנה, זה החבר'ה של האימקה, ככה בישיבת ייסוד, מצד ימין, קטינקה, יושב שם, והנה תחילת העבודות. אתם רואים את המלך דוד? מתחילים לבנות את האימקה. כל התמונות נמצאות באינטרנט, אין צורך... מי שרוצה המלצה, קבוצת פייסבוק שנקראת ירושלים של פעם, המון המון דברים נורא מעניינים. וכשהוא בונה את המגדל, הנה תמונה מאוד מאוד יפה של בניית המגדל של האימקה, על המגדל אתם יכולים לראות את השרף. השרף שנבנה על גבי 77 אבנים, אינסיטו מה שנקרא בארכיאולוגית, במקום. זאב רבן, האומן זאב רבן, של בצלאל, מסתת את השרף על האבנים, ואני רוצה להראות לכם תמונה או ציור יפה של זאב רבן שבעצמו היה בונה חופשי, מפורסם. שימו לב לציור הזה שלו, גלגל החיים.
אתם יכולים לראות כאן שוב איזשהו שרף, וטוב, הסמל הכי מפורסם של הבונים החופשיים, העין, מה זה? על הדולר, הכי מפורסם, גם וושינגטון היה בונה חופשי ידוע, אז על הדולר אתם יכולים לראות את העין, וקטינקה, כשהוא רוצה לבנות, הוא אומר, אני צריך משהו מיוחד, לעשות שם, להביא לשם דברים מיוחדים, ולמטה יש את החדר של הקריפטה, חדר התפילה, והוא הולך לאדמות בית אל, והוא רוצה להביא לשם 12 אבנים למזבח, מאזור חלום יעקב, הוא הולך לבית אל, יומיים הוא מחפש שם אבנים שלא עלה עליהם ברזל, שלא היה... אבנים שלא נהרסו, והוא מביא אותם, אני כשהגעתי לשם לצלם, בדיוק היה סגור למטה, אבל אם תרדו למטה, מה זה? בית אל, בוודאות. אם תרדו למטה, באים כאן, אפשר להיכנס לשם לבקש מפתח מהקבלה, אם נותנים להיכנס חופשי, בקומה התחתונה יש חדר קטן לתפילה עם מזבח, מ-12 אבנים שלא קרה להם כלום, אבל אתם זוכרים את המגדל. במגדל עצמו, בראש המגדל, בראש כיפת המגדל, קטינקה בונה חדר התייחדות, לא לדת מסוימת, לא למשהו מסוים. הנה בניית כיפת האינקה. אתם הייתם עומדים שם למעלה עם הציץ בגובה הזה? אני רק לעמוד בתצפית, רעד לי הלב. אבל... בכיפה של האימקה, קטינקה בונה חדר התייחדות לכל מי שרוצה להתפלל, את האבנים לחדר התייחדות בקצה המגדל למעלה, הוא לוקח ממערת צדקיהו. הוא מגיע לכאן וחוצב כאן את האבנים, ושוב, הזכירו פה הרבה את נושא הבלוקים, אנחנו לא מדברים על אבני גזית של סיטוט שוליים, משהו ענק, הקומה למעלה זה, מי שמכיר את התצפית של האימקה, זה לעלות עוד. עוד חצי קומה למעלה, בדרך כלל זה סגור, מבחינה בטיחותית כבר שנים אי אפשר להיכנס לשם, אלא אם כן, אתה צריך להרצות, ואז אתה פשוט בא אליהם ואומר להם, תכניסו אותי לחדר הזה, והם נותנים לך מפתח, ואומרים לך, תעלה, בכיף, תהנה למעלה, הנה הכניסה לחדר, צילמתי את זה ביום שני, עליתי לשם באישור מיוחד, הכניסה לחדר ההתייחדות, והנה, שימו לב לאבנים, לא אבני ענק, אבל כל האבנים בפנים, חדר התייחדות בקצה, כל האבנים האלה, וכשהייתי בפנים שמתי לב שהאבנים הן שונות משאר אבני הבניין, כל האבנים נחצבו מכאן. ממערת צדקיהו, שנייה, זה ההפתעה, והפסוק למעלה, בקצה הכיפה, אתם רואים את הלכלוכים שבאמצע, כיפת מגדל האימקה מבפנים היא צבועה בתחלת עם כוכבים. שזה מוכר לנו מהמון המון בניינים שאנחנו מכירים, אז אתם רואים כאן את הכוכבים שנראים כמו לכלוכים, והפסוק אלה המחכים לאלוהים יחדשו את כוחותיהם, אם אתם רוצים ספר ישעיה וכויבי השם יחליפו כוח וכולי, אז אין לי מושג איזה שפה, שאלתי מישהו והוא לא יחזיר לי תשובה, אם מישהו יודע להגיד לי באיזה שפה זה, באיזה שפה זה כתוב? איך? לא. לא, יש פה כל מיני אותיות ש... טוב. אז לי זה היה מוזר הכתב. טוב, הכל בסדר, למדתי. חברים, לקראת סיום, קטינקה נמצא כאן, ואני הגעתי לקטינקה בדרך קצת מוזרה, ואחד הדברים שראיתי, כמו שאמרנו, הבונים חופשיים וקטינקה והמערה משתלבים אחד עם השני יפה, ובאחד הימים, הלכתי בשוק העתיקות, מי שמכיר היום קוראים לזה רטרושלים, לא, היום זה שוק הלילה, כשתלכו לכיכר ספרה, זה פועל שם גם הערב, ובאחד הדוכנים קלטתי את הספרון הזה, זה המקורי. אני אוציא אותו, וכשראיתי מה כתוב עליו, אז אתם יודעים, כמו כל דוס טוב, נדלקתי. למה? סדר העבודה. סדר העבודה בצורה פשוטה זה? יום כיפור, כהן גדול, אנחנו קוראים את זה בתפילת יום כיפור, אני דתי, ראיתי סדר העבודה, אמרתי, וואלה, איזה יופי. פתחתי את הספרון וגיליתי המון המון מילים, לא הבאתי את זה בפנים, כי פחדתי שיקפוץ עליי איזה בונה חופשי ויגיד לי, זה סודי, אז מי שרוצה אחר כך לעיין וכו', זה כתוב בקודים, בראשי תיבות, מילים חתוכות, אין לי מושג מה יש בפנים, אבל ספרון... טקסים של
היכל ארון הברית, משהו בתוך הבנייה החופשית, משהו של, נכון? כן. משהו, מסדר כלשהו בתוך הבנייה החופשית, ספרון של בונים חופשיים, אבל כשפתחתי את העמוד השני, אז ראינו את היכל ארון הברית שהיה כאן, אבל כשפתחתי את העמוד הראשון, העמוד הזה, אז הייתה לי הפתעה. סתכלו, סתכלו, לא סתם, סתכלו למסך. זאת היא ההקדשה שנמצאת בפנים. לרע הנעלה ברוך קטינקה. זה הסיפון האישי של ברוך קטינקה. לא למחירה, הכל בסדר. וחברים, אני רוצה לסיים שקטינקה שהוא דמות שסיפרנו באמת, באמת טיפה בים מכל הסיפורים שלו, כאן במערה, תרדו למטה ביום אחר, נכון? עכשיו אנחנו חייבים לסגור. ביום אחר, וקטינקה גם פה במערה השאיר לנו מזכרת, ראיתם את זה כבר, אבל כתובת שאני עד עכשיו פקפקתי, וכשירדתי לשם תוך כדי הרצאות, הכתובת לדעתי כנראה אמיתית. קטינקה מגיע לכאן גם לזכור את המערה, גם לחצוב את האבנים, וגם משאיר לנו גרפיטי קטן ונחמד. ברוך קטינקה, דמות ש... כדאי להכיר, תודה רבה, ערב טוב.